השלום והברכה למאזינים והצופים של ערוץ 2000. ציבור קדוש, אנחנו נמצאים בתקופה של עקבתא דמשיחא, בר בעולם הגדול והנורא, שובר את כל המשענות שנשענו עליהם בכל החיים שלנו, עשרות שנים, מאות שנים, ומאז שהדורות בכלל זוכים את עצמם, אנשים נשענו גם ודאי בדור שלנו על עצמם, על כוח, על פוליטיקה, על כסף, על צבא בדור שלנו, על עוד שבק ומוסד ומערכת המשפט, מערכת הבריאות וכו' וכו'. רבותיי, בורא עולם לאט לאט שובר, שובר, שובר את כל המשענות האלה, כיוון שיש הבטחה של התורה הקדוש, יש למעשה נבואה לעתיד לבוא, בין יתר כמובן במשנה, במסכת סוטה, אומרת שהמשנה שבזמן של עקבתא דמשיחא, סוטה, דף ממתת, עמוד ב', זה מובא גם בגמרא שם, בשם המשנה, בעקבות המשיח חוץ פייסגה, הם מכירים את המשנה המוכרת, יוקר יאמיר, גפן ייתן פריה וכולי, ובסוף מה רבותיי מופיע לנו, ועל מה יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים. ברור לנו מעשה, מביא אותנו לסוף של הממרה הזו, של סוף סוף עקבתא דמשיחא, להישען רק על בורא עולם. בין יתר המשנה רבותיי מובא שם, הממרה של הגליל יחרב. הגליל יחרב, כך נכתב לפני 2000 שנה, למרות שלמעשה כל התורה ניתנה למשה בסיני, כמו שאומרת הגמרא מסכת ברכות דף ה, שגם המשניות למעשה בורא עולם מסר אותם למשה רבנו בהר סיני, כך שהכל למעשה זה מידע שמימי, ובורא עולם למעשה מסר לנו את האינפורמציה הזו בעבר הרחוק, שמתישהו בעתיד, וזה הזמן שלנו בין היתר, הגליל יחרב. השאלה רבותיי, מה שקורה כיום בתקופה האחרונה, מאז מלחמת חרבות ברזל, האם זה כפשוטו הגליל יחרב? אולי כן, אולי לא, אולי לפני כן, אולי עדיין לא הגענו לזה. זה מה שנגלה בעזרת השם בשידור שלפנינו. רבותיי, אנחנו הולכים להתחזק בעזרת השם באמונה בבורא עולם, להבין שאין עוד מלבדו, הכל פה זה למעשה תסריט מדויק של הבורא יתברך, ונבין שלא רק שלא צריך לפחד ולחשוש מכל מה שקורה, אוי, טילים ורקטות וחיזבאללה וחמאס והצילו, הצילו, הצילו. להפך, רבותיי, אדם בעל אמונה, דווקא מתחזק מכל מה שקורה, כיוון שהוא מבין והוא רואה בעיניו שמה שכתוב בתסריט האלוקי מתקיים אחד לאחד. אז רבותיי, שתפו את השידור הזה כמה שיותר, הודעים לייקים כל מה שאפשר, זכו את הרבים שהמידע הזה יתפרסם בישראל, כדי לחזק את הלבבות המודאגים ומשקלה עם חרדות ולא יודעים איך לצאת מזה. אז זה המידע רבותיי, שייתן לאנשים את ה... עשה לך רב יסתלק מן הספק, אז זה מידע רבנים נקרא לזה ככה, שהולך להתיר את הספקות ולתת לנו תמונה ברורה על מה שקורה כאן. ציבור קדוש, אמרנו שאומרת המשנה בסוטה, שבעקבות משיחא, שזה למעשה הסוף של של הזמן, רש"י כותב מה זה בעקבות המשיח, כי יודעת, המשיחא, סוף הגלות לפני ביאת משיח, כך מביא רש"י, וזה היה בתקופה שלנו, אמרו את זה כל גדולי ישראל, אני אצייר אותי, וסוף הגלות, זה כבר לא גלות, תגיד, אבל יש עדיין גולים בחוץ לארץ, נכון, אבל מבחינת ההיסטוריה, שרשרת ההיסטוריה, סרגל ההיסטוריה של עם ישראל, אנחנו כעת בסוף הגלות, לפני ביאת משיח. מתי יבוא? לא יודעים, שאלה של זמן, לא מחשבים קיצים, יכול לקחת, לא רוצה אפילו לומר כמה יכול לקחת, יכול גם לבוא מחר, אבל זה השלב לפי חז"ל, ובין היתר מובאות שמה ממרות שממש מתקיימות אחת לאחת לנגד עינינו ביום יום. חוץ פייסגה, כן, לא צריך הרבה לחפש את זה ברחבי הארץ, באמנותינו הרבים, איפה החינוך התורני, המכבד שהיה בן אדם לחברו וכל שכן במשפחה, ילדים להורים שלהם, דברים שהיום לא דמיינו בעבר, נתקלים ביומיום, יוקר יאמיר, כולם חווים את זה, במיוחד ממש לאחרונה, שהמחירים פשוט מטפסים ועולים וכמה שמבטיחים ונעשה ונוריד, לא מצליחים, המחילים רק מטפסים, כל שכן מחירי הדיור והנדלן זה כבר נראה חלום להשיג דירה בארץ ישראל להרבה אנשים, הגפן תיתן פריה, יין ביוקר, כלומר, אפילו שיש סחורה בשפע, המחירים גבוהים, מלכות תהפך למינות, כולם רואים מה קורה בשלטון, השם ישמור ויציל תפילות לבורא עולם, שיש שם רק צדק ויושר, מכיוון שאתם מבינים לבד, אין תוכחת, בית ועד יהיה לזנות, זה הלשון יש בזה כמה פירושים, והגליל יחרב, זה הנושא שלנו למעשה, שכבר נבין מה הולך כאן. אגב, לא נשום, יש מי שגורא סטן עד ואליהו, הגולה נישום, כלומר שגם בגולן תהיה שממה, וזה חלק מכל מה שקורה, ואנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר ולא יחוננו, ולמעשה, אחד הפירושים, מה שקורה ממש עם האנשים שחיים על הגבול, רבותיי, כ-80 אלף מפונים, נכון להיום, רק מהצפון, משוטטים ברחב, תראו מה זה, זה לא יומן כי סופר, אנשי גבול, אלה שגרים על הגבול, יסובבו מעיר לעיר,
ולא יחונן, רבותיי, מגולים מבית מלון לבית מלון, מאכסניה לאכסניה, מאיזה קרוב משפחה לקרוב משפחה, ובהתחלה עוזרים קצת וזה, אבל מתישהו כבר הופכים להיות נטל, ואנשים מחפשים איפה לגור יהודים, רבבות רבבות של יהודים, מחפשים איכן לקיים את חיי המשפחה שלהם. חוכמת סופרים תסרח, אתם רואים מה קורה בעונתנו, כמה רודפים את התורה והמייצגים של התורה, יראה חטא ימאס, אנשים שהם צדיקים גדולים, לא כל כך בכותרות, לא כל כך פופולריים נקרא לזה ככה, למרות שזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. האמת נהדרת, אוי ציבור קדוש, איפה האמת? מישהו מכיר את האמת? כמובן שאין אמת על התורה, והיא נמצאת בקרן זווית, כל הרוצה יבוא ויטול, האמת נהדרת רבותיי, מי שפוקח את עיניו היום עם כל התקשורת והפרסומות והכל, הרבה שקר למול העיניים שלנו, ואפילו בתוך הציבור התורני, אתה שואל מה האמת? חסידויות לכאן ולכאן, זה אומר ככה, זה פוסק, אף אין דברים ממש סותרים אחד השני, ברור למצילו, מה האמת? נערים פני זקנים ילבינו, זקנים יעמדו מפני קטנים, בן מנבל אב, בת קמה באימה, קלה בחמותה, אויבי איש אנשי ביתו, אדם מרגיש בתוך הבית שלו, גלות עם בני המשפחה, לא יימן כי יסובר, פני הדור כפני הכלב, יש כאלה שאמרו שלא צריך הרבה לחפש את זה, פשוט יש כאלה באמנותינו, שמנגחים את התורה והאמונה, ורק לראות את הפנים שלהם, להבין שמשהו כאן לא בדיוק, לא כל כך טהור, אם נקרא לזה ככה, פני הדור כפני הכלב. הבן אינו מתבייש מאביו, ושוב שורה תחתונה, על מה יש לנו להישען, רבותיי, זה התכלית שתבינו, בו עולם גורר אותנו לכאן, כי הוא כל כך אוהב אותנו ורוצה לגאול אותנו, כמו שאמרנו, הוא מרסק ושובר את כל היסודות של כל המשנות שנשארנו עליהם, לא יימן כי סופר, בעבר, אני זוכר שסיפרו לי, לא יודע, לפני שנים, היו תולים בתוך בתים של אנשים תמונות, לא יודע, לפני עשרות שנים, סיפר לי אבי שהוא היה רואה דברים כאלה, עליו השלום, תמונות של ראש ממשלה, לא יודע, נשיא, רמטכ"ל, איזה כבוד נתנו לו וכולי. היום רבותיי, אתם שומעים בתקשורת, איפה הצדק, איפה האמת, על מי להישען? אין על מי להישען. למה? כי זה מהלך אלוקי בעולם שובר את כולם, משרד מערכת המשפט, מישהו סומך על מערכת המשפט, מערכת הבריאות, מישהו סומך על מערכת הבריאות, השם ישמור ויציל, כל זה רבותיי מהלך אלוקי להגיע לתכלית. אבל כמו שאמרנו, הנושא שלנו זה הגליל יחרב. האם באמת זה כפשוטו מה שקורה שם בצפון? אז באמת אם מסתכל במפרשים למיניהם גדולי ישראל במשך הדורות, כבר לפני מאות שנים, ועם רבותינו שלמעשה המציאות הזו כבר התקיימה לפני מאות שנים, 200 שנה, 300 שנה, 400 שנה, כאשר למעשה הגליל היה חרב יותר למעשה כל ארץ ישראל, כל מדינת ישראל, ארץ ישראל למעשה, זה לא הייתה מדינה, היו כאן הישמעאלים, ומה שקורה שהמדינה הייתה שוממת והגליל שומם באופן חריג, כלומר בעבר רחוק בזמן המשניות וכולי, אז הגליל היה מאוד פורה, היו שם הרבה ערים מיושבים על יהודים, גדולי ישראל, מקומות תורניים מאוד. הגליל היה פשוט פורח. והנה ממש במאות שנים האחרונות, כך מביאים רבי רפאל אמנואל חייריקי, ועוד הרבה מברשים, שלמעשה המציאות של גליל שהוא שומם במשך מאות שנים, זה ההתקיימות של הגליל יחרב. אבל יש כאלה שמפרשים דווקא, יש הרבה פירושים לדבר, והכל אמת רבותיי. זה נקרא שבעי פנים לתורה, זה מפרש ככה, זה מפרש ככה. הבן ישחל לדוגמה, מפרש את זה על העתיד שעדיין לא הגענו לשם, שגליל לשון גלות. שהגליל יחרב, שדווקא החורבן שהיה בגליל, אז יחרב והגלות למעשה תסתיים, ונתחיל למעשה לקיים את ימות משיח ותתיישב ארץ ישראל. זה מה שקורה ברוך השם בעשרות השנים האחרונות, זה לכאורה לפי הבן איש חי, ויש עוד פירושים. אבל רבותיי, בואו נהיה אמיתים, בואו נראה לנגד עינינו מה קורה. אם אנחנו מסתכלים על מה שקרה מאז השביעי לאוקטובר למניינם, אז החיזבאללה יימח שמם וזכרם, למעשה הצטרפו לישמעאלים האלה, החיים שלהם, החמאסניקים שם מהדרום, ורצו להראות הזדהות עם הלחימה וכולי, ופתחו חזית נוספת נגד ישראל מהצפון, כאשר באמת הכל משמיים. איך אמר את זה הצדיק רבי לוי סעדיה נחמני זצ"ל? אמר, אין לנו שום סכסוך עם הערבים. רבותיי, שתבינו כאן את האמת, אם אנחנו מאמינים שיש בו בורא עולם ומנהל פה את הכל מאחורי הקלעים, אז תבינו, זה הכל פה תיאטרון רבותיי. אם אתה אומר, כן, שמע, יש בורא עולם אבל הוא רחוק, אז האדם הזה צריך להתחזק באמונה, כי או שבורא עולם פה מנהל את הכל, או שהוא לא נמצא פה, אין משהו באמצע.
אז אם אנחנו מאמינים, וזה ודאי האמונה שלנו, זה דברים פשוט, זה לא אמונה, זה לחוש את זה, זה ידיעה, ברמה של ידיעה, שבעולם כאן מנהל את הכל, אז הוא שולח את ההיזבאללה, רבותיי, זה שלוחים שלו, כמו איזה אדם שלהבדיל משלח איזה כלב, לא להבדיל, באמת, השם ירחם, אבל זה התפקיד שלהם, רבותיי, התפקיד שלהם לכאורה לעצר לנו מהצפון, למה יש לכך לא מעט הסברים, כמו שהבאנו כאן למעשה בשיעורים קודמים, שלבנון רומז לבית המקדש, ברולם רוצה למעשה לעורר אותנו, בניי אהוביי, מה קורה איתכם? אני מחכה לבית שלי בירושלים. לבנון רומז על מלך, תמליכו כבר מלך בישראל, ברגע שתגיעו לזכות הזו, מלך כמובן תורני, אמיתי, ולבנון, אומרים חזל, שמלבין את אבונותיהם, למה נקרא על המשמו לבנון? שמלבין את אבונותיהם של ישראל, אין כפרה, אנחנו אין לנו הבנה בדיוק מה קורה כאן, ברור למה רוצה לתקן אותנו, לחפר לנו, ושלח את המפגעים האלה מצפון, כדי לעצר לנו, כאשר רבותיי, תראו מה ברור למה אפשר להם לצבור במשך השנים, כך הבנתי, בין 150 ל-200 אלף טילים, רקטות, כל מיני מראין בישין, שברור למה ככה סובב את זה מרוסיה, איראן, וסוריה וכו', ורבותיי, הם יכולים לראות כל יום לכאן, אלף שתבינו, אלף ביום ויותר, ולא מדובר כאן באיזה רקטות ככה שעפות לפה ולשם בחוסר דיוק. יש להם רבותיי גם מאות ואלפי טילים מדויקים לרחבי ישראל, לכל רחבי ישראל. יש להם גם טילים ענקים של חצי טון וטון וברוקנים למיניהם, ומי שמכיר מכיר, יש להם טילים שמגיעים גם לצד השני עד אילת ואפילו מעבר לכך. הכל יש להם, מי נתן להם את זה? ברור להם, למה? בשבילנו. אוהב אותנו, רוצה לעורר אותנו, כי אם היינו במצב כזה שאף אחד לא מאיים עלינו, אז שלום עלייך נפשי, ברור להם, אנחנו בינתיים טוב לנו, נקרא לך כשאני אצטרך, אבל כשאדם צר לו, אז ברור להם הצילו, ממעמקים קראתיך השם, כשאדם נמצא בעומק הצרה, אז הוא קורא לבורא עולם. וכך אין מה שקרה, מאז המתקפה של החיזבאללה שם בצפון, אנחנו כבר מעל 11 חודשים של מתקפה לא פוסקת, של אלפי אלפי טילים שנורו לכאן, ופצמרים, וטילי נונטט, וארטילריה, וכל המראים בישים וכו'. ומה שקרה רבותיי, שהתקיימה המשנה, כמו שאמרנו, שהגליל יחרב מבחינת התושבים שלו, שימו לב. זה הפירוש העיקרי, כך ראינו. אחד הפירושים אומר שהגליל יחרב, קודם כל אגב, בוני הביתים רבותיי, מתקיים שם חורבן. בתים נהרסו לרוב, אי אפשר לגור שם למעשה, ושריפות ענק, עשרות דונמים של שריפה בצפון, דבר שלא היה בהיסטוריה, אפילו מלחמות קודמות לא הגיעו למספר כזה של נזקים, והתושבים רבותיי יוצאים משם ומסתובבים ברחבי ישראל, לכאורה זה כפשוטו, הגליל יחרב. אבל, אז אם ככה חס ושלום, אולי יהיה גם יותר גרוע מזה, חורבן, אז מסבירים שלמעשה הגליל יחרב לא הכוונה חס ושלום חורבן גמור, אלא הכוונה שהוא יהיה דליל ממה שהיה בעבר. וזה בדיוק רבותיי מה שקורה בחודשים האחרונים, מאז פרוץ המלחמה, שלמעשה הגליל כפשוטו, זה לא מה שהיה לפני כן. כמו שאמרנו, כש-80 אלף תושבים אינם גרים שם, משפחות שלמות לא נמצאות שם, המקום הזה דליל מהתושבים שלו. למה? כי כך רוצה הבורא יתברך. יש כאן מהלך אלוקי, כל זה כדי להחזיר אותנו אליו הביתה. ציבור קדוש, אם אנחנו מסתכלים במקורות, למה דווקא הגליל? מה מיוחד בגליל? שימו לב רבותיי, זה מעניין. אגב, הרב דוב קוק שליט, הקודש קודשים, אמר גם שהממרה הזו של הגליל יחרב, זה כבר התקיים מזמן, זה לא מה שקורה איתנו עכשיו, זה כבר קרה מזמן, כמו שאמרנו, שהיה תקופה של דלילות בגליל במאות שנים האחרונות וכולי, שהוא עזו וחרב וכולי, אנחנו דווקא עכשיו בשלב של בנייה, כמו שהבן איש חי אומר, שאנחנו עכשיו בשלב של סוף הגליל יחרב, מלשון גלות, הגלות נגמרת, ובונים לאט לאט את הגליל, וזה לא מה שקורה כאן, שוב לפי כך מפרש הרב קוק, שליט השם ישמור אותו, ולאט לאט הקדושה והגאולה נכנסים לארץ ולגליל יותר ויותר. בארבע שנים האחרונות הרב דוב קוק, השם ישמור אותו, מדבר הרבה על הנושא של גאולה והכנה לקראת ביאת משיח, כי כל הסימנים רבותיי, כל הסימנים כבר התקיימו, זה אין איזה סימן שלא יתקיים. מה שקראנו קודם המשנה בסוטה, הכל יתקיים, רק מחכים לשלב האחרון של אין לנו על משען, אלא על מי שבשמיים, וזה כבר מה שקרו יותר ויותר בעם ישראל, וקדימה משיח בעזרת השם. אז רבותיי, שימו לב. למה דווקא גליל? מה מיוחד בגליל? אז שימו לב. הגמרא במסכת ראש השנה, דף למד א', אומרת שלמעשה 10 מסעות נסעה שכינה וכו' וכו', כאשר היה את החורבן, וכנגדן גלתה סנדרין וכו', גלתה מלשכת הגזית לחנות וכו' וכו', וציפורי ולטבריה, וטבריה עמוקה מכולן.
אמר רבי יוחנן, משם עתידין להיגאל, מהגליל אמורה לבוא להתחיל הגאולה. יותר מזה, אומר הזוהר הקדוש, שימו לב רבותיי, אין לנו אלא ענקי העולם האלה, אפשר, כל מילה של הזוהר הקדוש רבותיי, זה לראות קודש קודשים. אומר הזוהר הקדוש, שימו לב, הוא מביא שמה על שמות דף קוף כפתט, הוא אומר שהוא מתאר שמה איזה תהליך שיהיה בימות המשיח הלוואי בעזרת השם הקרוב, ואז הוא אומר שמתי שהוא יהיה אור זקוף, רבותיי, לקרוא את זה, אני אומר לכם, זה להוריד דמעות, להתרגש מה הולך להיות בעזרת השם, והלוואי בקרוב, בזמן ביאת משיח ממש, בזמן הגאולה, מציאות פה תשתנה, ומהלכים שלא דמיינו אפילו, שנראה כאילו זה חלום, זה לא אמיתי, התקיימו לנגד עינו, בין היתר הזוהר הקדוש אומר, שיהיה אור, שיהיה זקוף בין שמיים לארץ, וישרה האור הזה איפה? בארץ הגליל דווקא שם, ולמה? כי שם הייתה תחילת גלותם של ישראל, גלות אשור התחילה משם למעשה, ושם התגלה המשיח. כך כותב הזוהר הקדוש, שוב הוא מביא את זה גם במקום אחר, הוא אומר שהתגלה מלכה משיחה בארעה דה גליל. כי דווקא רבותיי, זה, למה הגליל יחרב? כי זה כמו זריעה של זרע, שממנו סומח פרח, צמח, שיח, עץ גדול ומלבלב. מתחיל ממה רבותיי, כאשר שותלים את הזרע, קודם כל יש ריקבון וחורבן למי שמבין בזה. כן? הזרע רקוב ממש, מה יצא כבר מזה? ואז משם מתחיל לפרוח את צמח דוד עבדך מהרד הצמיח. כך זה מה שקורה בגליל. דווקא שם אמור להתקיים חורבן מסוים שממנו תצמח הגאולה והישועה ומשיח ישראל, לא יומן כי יסופר. אבל אם נסתכל באמת, ננסה להבין יותר עמוק, למה דווקא הגליל, מה כל כך מיוחד שם? אז באמת אם מסתכלים במקורות, רואים שהגליל הוזכר בהרבה מקומות לא כל כך לחיוב, כן, בעבר הרחוק, בזמן המשנה, הגמרא לפני אלפי שנים, הגמרא שם דוגמה בירושלמי, סוטה ממדלת, אומרת שאמר רבי שמעון שזורי של בית אבא, היו בעלי בתים בגליל, ולמה חרבו? שימו לב, חורבן בגליל מוזכר בגמרא בירושלמי, שהיו דנים דיני ממונות באחד, מגלים בהמה דקה וכו'. כלומר, היו נכשלים, נאמר את זה כך בלשון המעטה, לא כל כך דייקו בדרך התורה, לכן בא חורבן. והגמרא מביאה שם גם במסרת חגיגה, בגליל לא נאמנים, לא על היין, לא על הקנקנים, כלומר, הם מוזכרים לא כל כך לשבח. יש כמה מקומות שהגמרא מתארת את הגלילאים כשוטים, גלילאי שוטה, גלילי שוטה, אדם שגר בגליל והוא שוטה וכולי. גמרא בעירובין אומרת ש היא למעשה מפרידה בין בני הגליל לבני יהודה. היא משבחת את בני יהודה, זה הדרומיים יותר, משבחת אדם שהקפידו על לשונם, תורתם נתקמה בידם, אלה שבגליל לא הקפידו על לשונם, ושוב, בני יהודה היו מדייקים בלשון שלהם וכולי, עשו להם סימנים, הצליחו בתורה, בני הגליל לא, ושוב, בני יהודה היו, למדו מרב אחד, לכן הצליחו בתורה, בני הגליל לא התפזרו וכולי וכולי, ובני יהודה לימדו תורה לאחרים, בני הגליל לא לימדו תורה לאחרים, שוב, הגמרא למעשה מציגה אותם לא לשבח בהרבה מקורות. ושימו לב עד כדי כך שהמדרש שמואל מביא לא אחר מאשר רבי שמעון בר יוחאי, שהוא זה שמביא שהייתה איזה הווה אמינא לומר שאפילו הגליל זה משהו כזה חוץ לארץ, ולכן הוא בא עם הממר שלו ואומר שאם אדם יוצא מיהודה לגליל זה לא נקרא גולה. הייתה הווה אמינא לומר שהגליל זה בכלל מחוץ לארץ ישראל, זה משהו שונה מיהודה, מהיהודים וכו'. אז ארץ היהודים, אז בר בשבילנו אומר, לא, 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 זה לא נקרא גולה, כשיוצאים בכלל מהגליל לחוצה, אז זה נקרא גלות, אבל בתוך הגליל זה ודאי לא נקרא גולה. ועוד ועוד למעשה, המגמה כאן זה להראות שמשהו היה לא כל כך רצוי במה שהתקיים שם בגליל עם בני הגליל, ואולי זה אחד הסיבות שקרה שם החורבן, ולמעשה קורה, הגליל יחרב כמו שאמרנו, אבל באמת רבותיי, מצפון תיפתח הרעה. ברור עולם למעשה רוצה להראות לנו רמזים ברורים על מה, על בית המקדש, החי ורעי, הפשט של המינת, כולם בתקשורת, טילים מלבנון, רקטות מלבנון, לא יודע, בורקן מלבנון, כתבם מלבנון, לבנון, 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 מה זה הלבנון הזה? פשט המילה לבנון רבותיי, זה שווה בית המקדש, אתם מאמינים, פשוט תחליפו את המילה. לבנון, לבית המקדש, כולם, טילים מהמקדש, כתבם מהמקדש. למה כל זה? בורא העולם רוצה לעורר אותנו, התעוררות ישראל, לעורר אותנו על מקדשי, זה התכלית של הכל. הרי לא, למדנו ולימדנו ש
מי שעולה, מי התמנון הגדול פה, כן? איראן, פרס, נכון? שם החמנאי הזה עם משמו וזכרו, הוא זה שולח את כולם, גם את החיזבאללה, נכון? מה הסיפור שלו של החמנאי הזה? מה הוא רוצה מהחיים שלנו? שהוא שולח מיליארדים במשך השנים, מפרנס במחאות את כל המחבלים הר, תגידו, נראה לכם הגיוני, אדם קם בבוקר, מקדיש את ה... תחיה את החיים שלך, תגדל את הילדים, לא יודע מה, תתפרנס טוב, תעשה טוב לעולם ותעלה למעלה בשלום. לא, המטרה שלהם לקום בבוקר ורק לחבל ולפגע ולהרוס, העם היהודי, הציונות, מה זה הדבר הזה? בעולם תכנת להם את המוח, זה התפקיד שלהם בעולם. למה חי ורעי? מכיוון שפרס איראן דיום קשורה לבית המקדש. כל התכלית, סיפרנו ונספר שוב, זה לא יומן כי יסופר. כל הסיבה שבעולם נתן להם את התפקיד הזה עלי אדמות, לייצר לישראל בגלל זכותו של קורש, אתם זוכרים, סיפרנו, הילד הקטן שבכה על זה שאמרו, הוא אמר, מה זה כל האנשים האלה ככה הולכים, וזה, לקחו את השבועים שהחריבו בעמונותינו הרבים. נבוכנצר רשע החריב בית המקדש, והגלה את היהודים לבבל וכולי, אז קורש הילד קטן, וראה את כל זה, אמר, מה זה כל זה? רק כך אנשים מסכנים, השבועים וזה, שלא נדע מצרות, השם ישמור ויציל, שבי זה לא דבר חדש בעמונותינו הרבים, היא דברים במספרים שמטורפים, שלא נדע. ארס וחורבן, היה שואה, שואה כפשוטו בזמן החורבן הראשון והשני, מיליוני יהודים רבותיי עברו דברים שלא נדע, מלבד הקורבנות שנטבחו, השם יקום דמם. בכל אופן, קורש ילד קטן, רואה את השבועים, אומר, מה זה ילד קטן? אמרו לו, לא זה. הארץ של היהודים שם, אז זה נבוכנצר שם החריב והרגו וזה, ושברו את המקדש של המלך שלהם, מה? כן, האלוקים שלהם, של היהודים וזה, אז שברו לו את המקדש. שברו את המקדש? כן, הם אומרים שהוא מלך העולם וזה. שברו את המקדש של מלך העולם, אני לא מאמין. התחיל לבכות, רבותיי, כך אומר המדרש, התחיל לבכות על זה ששברו את המקדש של מלך העולם. רבותיי, בגלל זה, כך אומר המדרש, קיבל קורש הילד הקטן הזה לעתיד לבוא את המלכות, וקיבל למעשה לא רק באותו זמן את המלכות, בעולם חילק לו אותה, פרס לו אותה, לשון פרס, לכן נקרא פרס, פרס לו אותה לכמה דורות, כאשר הפרס האחרון, החלק האחרון שמור לזמן הזה שלנו, כך אומר המדרש, ולכן פרס עכשיו עולה יותר ויותר עם הנזק שהיא עושה, מאיפה יש לה כסף, מאיפה יש לה את כל האמצעים האלה וכולי, בורא העולם נותן כי יש להם תפקיד. אז הם בין היתר שולחים את החיזבאללה, עירות וכולי, הכל קשור לבית המקדש. גם החמאס עליהם משמע וזכרם בדרום, הזכרנו ונזכיר, כל בית שם של אחד המחבלים ההורים האלה מוצאים שמה, אל-קוץ, ירושלים. רבותיי, הכל קשור לתכלית. למה נקרא שמו ישמעאל? שעתיד הקדוש ברוך הוא לשמוע את נעקת העם הזה, עם ישראל, צועקים בעולם הצילו מהצרות שיעשו ישמעאל בארץ באחרית הימים. מה בורא עולם רוצה מאיתנו, ציבור קדוש? בורא עולם רוצה מאיתנו שנצעק לו. זה לא יימן כי סופר. אני כאן מחזיק ביד שלי. הייתי לאחרונה בהזכרה, 11 חודשים, לאחד הנרצחים שם בדרון, שם יקום דמו, גיא עזר, זה נשמתו עדנו צורה בצור החיים. רבותיי, יהודים, מאות יהודים, נעקדו על קידוש השם באותו יום ומאז ועד היום. למה כל זה, רבותיי? מה בעולם רוצה מאיתנו? הוא רוצה שנתעורר מהדמיונות של העולם הזה, ונבין את התכלית. התכלית זה חיים, גן עדן עלי אדמות. מה? ימות המשיח, כעת למדנו, המשנה בסוטה. בעולם רוצה מאיתנו שנתעורר בתשובה, באהבת ישראל, באחדות, ונצעק אליו. זה התכלית של הכל. למה קוראים לו ישמעאל? בעולם רוצה לשמוע את הקול שלנו, צועקים לו, אבא, הצילו, מבקשים מלכותך, מבקשים מלכות משיח בן דוד, מבקשים בית המקדש. למי שלא יודע, רבותיי, מתקיים כל יום מעמד היסטורי אדיר בקו התעוררות ישראל. אפשר לראות פרטים באתר התעוררות ישראל, אתר הבית. כל יום בשעה 2 מעמד אדיר של אלפי יהודים שמתקבצים לקיים בדיוק את מה שבעולם רוצה, באהבת ישראל, באחדות עם גדולי הרבנים בארץ. מאות מאות של רבנים כבר דיברו אצלנו בקו. כל יום בשעה 2 מעמד אדיר שמסתיים בקדיש בשידור חי מהכותל המערבי. משהו, רבותיי, שמעורר פלאות בעליונים ובתחתונים, ומביא שפע טוב וישועות ועושה, כדברי הרמח"ל. הרמח"ל כותב שמה משמחת בעולם, מה עושה לפניו נחת רוח, כשעם ישראל מתאחד ומבקש אותו, זה הכי משמחת בעולם. זה מה שקורה איתנו, כולם מוזמנים להצטרף, כמו שאמרנו, פרטים ניתן לראות באתר התעוררות ישראל, לראות שבורא עולם בעזרת השם. כבר התקיים הכל, נשאר לנו רק בעזרת השם מי שיתקיים בנו. בקרוב מאוד, ובא לציון גואל, במהרה בימינו, אמן ואמן.